עמותת בית חם פועלת ב-25 שנים האחרונות עבור אוכלוסיות של אנשים שמתמודדים עם מורכבות נפשית. בית חם נותן להם מקום להמשיך את החיים שלהם בצורה שהם עובדים, מתפרנסים, למעשה מממשים את כל הרצונות שלהם כמו כל אדם אחר בחברה. אני נקראתי לדגל לפני כ-20 שנה, וגיליתי משהו שהוא מאוד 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 כאב לי. לא הצלחתי להבין מדוע יש כל כך הרבה אנשים שמתמודדים עם כאב נפשי, אבל הסטיגמה הקשה במגזר החרדי לא נתנה להם לעשות את הדבר הכי פשוט, לקבל טיפול ולבוא לתהליך של שיקום. והדבר הזה מאוד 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 כאב לי, ולא הצלחתי להבין למה אם יש מקום נפלא כמו בית חם שמציע את הפתרונות, למה אנשים לא רוצים להגיע. ואז הבנתי שצריך לעשות פה משהו שהוא אחר. במקום להציע עוד ועוד שירותים כמו מרפאות ותהליך של שיקום, אנחנו צריכים קודם כל לטפל בבעיה המרכזית, והיא בעיית הסטיגמה. לפגיעה נפשית אין סימנים חיצוניים, אבל היא חמורה, מייסרת וגודעת את החיים. הציבור לא ידע איך לאכול את זה. הייתה תחושה שנוגעים פה במשהו שהוא טבו, שלא מדברים עליו. ואז התמודדים עצמם סיפרו את הקושי שלהם, ואת המציאות שהם סגורים שנים בבית, כי אין להם מקום שמוכן לקבל אותם. אני חושב שהביטוי הכי חזק ששמענו, אין לנו מקום בעולם. העולם שייך רק לבריאים. אם אני צריך לומר במשפט אחד, מה המהפך שבית חם עשה? הוא בעיקר מנגיש אנשים שיכולים לקבל את השירות בצורה מכובדת, בצורה שהיא לא סטיגמטית. אני חושב שזה המהפך הכי משמעותי שהציבור החרדי עבר. כי זה ציבור שהיה במקום אחר, במקום של לקבל שירות בתחום של בריאות הנפש, זה דבר שהוא טבו ולא עושים אותו.